תשאל אותו, עידו, תשאל אותו. תראה, סבא גדי הוא מאוד. בוא נמצא אותו. עם האולימפיקוס, כן. לא. אתה מכיר מישהו שנלחם ביוונים, עידו? עומי אולי, כן. אבל כל הכבוד את הרעיון, עידו. אולי עומי, מה אתה אומר? לא, עומי יותר זקנה. עידו, מה אתה אומר? אתה מכיר מישהו שנלחם ביוונים? כן. מי? מושון יכול להיות. מכבי תל אביב. כן, נצחק היוונים. נכון? כדורסל, כן. אז עידו, אתה היית רוצה להילחם ביוונים? כן. למה? מה היית עושה להם? מה היית עושה להם? כי מה? אני הייתי עושה להם ככה. באצבע זה ממש כואב.